תהליך התדרדרו במשך שנים שסיוע הגיע בשנים האחרונות. הפחות טוב והבינוני הולך ומשתלט אל הטוב. בשלוש שנים האחרונות נוצר מפגש קטמני בין קיצוצים דרסטיים ולא מבוקרים, לעתים לא אחראיים, באלפי אנשי קבע, ובמקביל לזה קיצור שירות הבנים, שיצר חוסר התאמה מוחלט ופערים קריטיים בין המשימות שלו ירדו לבין כוח האדם שצריך לבצע, וגרם להידרדרות, שטחיות והעברה למצב של בינוניות ומצבים שהיו תורים לפני כן. אבל לכל זה מצטרפת התרבות הארגונית הקלוקלת, שהיא הליבה של הבעיה, שבזה אף אחד לא מטפל היום, גם לא צוות הררי שמצטורנה שיש לו אנשים מצוינים והוא עשה ביקורות מצוינות בעבר,